לדרג איתי, נראה לי טלפונים. לא, מכשיר חשמל. 12, סורי. החדש שלך? אוקיי, 7. כן, אני לא משחקת. 8. אקסבוקס 2. וואו. אם יש פה טלפון הלך עליי. ניטנדו סוויץ' 4. 5. עוד פיפה. וואי, זה דברים טובים. לא, יש פחות. אני לא ככה תמיד. 9. יכול להיות יותר גרוע. כמו זה לדוגמה. ומה זה? שנייה, אני פשוט אראה אותו. כן, אחלה דירוג, אהבתי. גם אני. טוב. באמת אהבתי. אז כאן אני ברחוב. עוד מעט הולכת לשטיפת טוטו. עוד פעם הלך. כמה דברים. זהו, love you.